פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויחי מסיימים בסייעתא דשמיא את חומש בראשית אומרת התורה ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה חז"ל במדרשי חז"ל אומרים חז"ל שהשנים היפות ביותר של יעקב אבינו היו 17 השנים האחרונות בחייו. בעל הטורים כותב ששניו היפות של יעקב אבינו היו במניין 34 כמניין ויחי, ויחי זה 34, אלה היו השנים היפות שלו, 34 שנים. אבל חז"ל בתנא דאליהו רבה בפרק ו' אומרים חז"ל שעל יעקב אבינו עברו ימים קשים מאוד, שנים קשות מאוד, אבל בסוף חייו אומר התנא דאליהו רבה נתן לו הקדוש ברוך הוא י"ז שנים סמוך לזקנותו טובה. מכאן אמרו כל שהשיגתו שנה אחת טובה סמוך לזקנותו סימן יפה לו, וכל שהשיגתו שנה אחת רעה סמוך לזקנותו סימן רע לו. אומרים חז"ל, אדם שבסוף חייו היו לו שנים טובות, אז כביכול כל השנים שלו היו שנים טובות, ואילו רחמנא ליצלן היה לו בסוף ימיו שנים רעות, אז זה נראה כאילו כל שנה היו שנים רעות. במדרש לקח טוב אומרים חז"ל, טוב מלוא כף נחת ממלוא חופניים עמל ורעות רוח. אומרים חז"ל, טוב היה לאבינו יעקב אלו 17 שנים שהיה במצרים, שחיה אותם בנחת והשבטים סביבותיו ובני בניו פרים ורבים ועיניו רואות וליבו שמח, אין שטן ואין פגרה, ויוסף בנו מלך על כל הארץ, הוא מביא ונותן לתוך פיו, שנאמר ויחכל יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו לחם לפי עטף. אז חז"ל מפליגים מאוד בשבח ה-17 השנים האחרונות שחי יעקב אבינו, שהיו שנים מיוחדות ברוב טובה שהשפיע לו הקדוש ברוך הוא. חז"ל מדברים על הימים האחרונים שחי יעקב אבינו, כמו שאומרת התורה, ויהי אחרי הדברים האלה ויאמר ליוסף הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. חז"ל בפרקי דרבי אליעזר פרק נ"ב במדרש רבה פרשה ס"ה אומרים חז"ל שעד יעקב אבינו לא היה חולי בעולם, זאת אומרת 2,200 שנים מבריאת העולם ועד תקופתו של יעקב אבינו לא היה חולי. אנשים יכלו ליפול למשכב, אבל לא בגלל חולי הגוף. היה להם מה שנקרא, יכול להיות להם חולי, אבל לא מצד חולי הגוף, אלא מצד שבן אדם נפל מהסולם, בן אדם נפל ברחוב ושבר את הרגל, שבר את היד, אלה היו צורות החלאים שהיו. אבל חולי הגוף, שהגוף עצמו, משהו בו לא הפסיק, משהו לא עבד כתקנו, לא היה. כל המחלות הגופניות שאנחנו מכירים היום לא היה עד תקופתו של יעקב אבינו. יעקב אבינו הראשון שביקש חולי וקיבל חולי. אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, מיום שנבראו שמיים וארץ לא היה אדם חולה. אם ככה, איך הוא היה מסתלק מן העולם? אם היה בדרך או שהיה בשוק, היה עוטש והייתה נשמתו יוצאת מנחיריו. הבן אדם היה עושה אפצ'י והיה מסתלק מן העולם. לכן היום אנחנו נוהגים לומר אסותא, אומרים לחיים, לבריאות, תימנים אומרים לישועתך קיוויתי השם, כל אחד ואחד והמנהגים שלו, אבל בכל אופן אלה הדברים, כל אחד כפי שהוא נוהג. עד שבא יעקב אבינו וביקש על זאת רחמים, אומר הפרקי דרבי אליעזר, בא יעקב אבינו וביקש רחמים, אמר לפניו ריבון כל העולמים, אל תפקח נפשך ממני עד שאצווה את בניי ואת בני בניי. ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, אני לא רוצה להיפטר מן העולם בלי שאני אכין צוואה. ונעתר לו, הקדוש ברוך הוא קיבל את הבקשה שלו.
שנאמר ויהי אחר הדברים האלה ויאמר ליוסף הנה אביך חולה ושמעו הדברים כל מלכי הארץ ותמו. מה חולה? איפה שמענו חולה? בחיים שלנו לא שמענו חולה. אז כולם התפלו, מה פתאום חולה? משום שלא היה כמור מיום שנבראו שמיים וארץ. לפיכך חייב אדם לומר בעתישתו חיים, שנהפך המוות הזה יהפך לחיים, שהאפצ'י הזה, ההתעדשות הזאת תהפוך לחיים. במדרש רבה, בראשית רבה, פרשה סמכי, אומרים חז"ל שיעקב אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא חולי. חז"ל אומרים, אברהם טבע זקנה, אמר אברהם, לא ייתכן שאדם ימות עם שערות שחורות, תן לו שיבוא זקן לבן, קרחת לאט לאט, מה שנקרא הרתעה לפני ניתוק, לפני שהקדוש ברוך הוא מנתק אותו, ייתן לו קצת שערות לבנות, והנה תשמע, גם חברת חשמל לפני שהיא מנתקת, היא קודם כל שולחת התראה. אז הקדוש ברוך הוא שולח לך זקן לבן, מה שנקרא בשפת חברי קדיש, שקוראים לזה הרזייסים בלטלח. זה נקרא בלטלח של הרזייסים, הזמנה. נו, אז ממילא, כשהקדוש ברוך הוא שולח זקן לבן, זו הייתה בקשה של אברהם אבינו, שיקפוץ על האדם זקנה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ממך אני מתחיל. יצחק אבינו טבע חולי, ריבונו של עולם טבעי מחלות, איסורים הוא טבע, ביקש מהקדוש ברוך הוא איסורים, אמר לו אני מתחיל ממך, ובאמת יצחק אבינו היה עיוור, ידוע לכולם, ועיוור חשוב כמת. יעקב טבע חולי, אמר ריבונו של עולם, אדם מת בלא חולי ואינו מתיישב בין בניו, מתוך שהוא חולה שניים או שלושה ימים, הוא מתיישב בין בניו. הוא ביקש מחלה שניים שלושה ימים לפני שהאדם מסתלק. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך דבר טוב טבעת וממך הוא מתחיל, שנאמר ויאמר ליוסף הנה אביך חולה. בגמרא במסכת סנהדרין דף ק"ז אומרת הגמרא אותו דבר, עד ימות יעקב אבינו לא היה חולשה בעולם, ביקש חולשה וקיבל. אומר רש"י, למה הוא צריך חולשה? בשביל מה? אומר רש"י, הסיבה היא כדי שהבנים יוכלו לבוא ממקומות מגוריהם כדי להיפרד מאביהם. זאת אומרת, אם ילד גר בצפת, אבא שלו גר בבאר שבע, אז זה לא כמו היום, אתה מרים טלפון, אומר אבא לא מרגיש טוב, הוא שפז בסורוקה, אז כמה זמן לוקח לבוא, סוחר מכונית, שלוש שעות, כביש 6, הוא בחזרה פה בבאר שבע. אבל פעם לא היה דבר כזה, לא היה טלפון, ואם אבא היה גר בבאר שבע והבן היה גר בצפת, צריך לשלוח סוס עם דוהר, עם פרש, לשלוח אותו לצפת, לך תחפש אותו בצפת, הגעת, מצאת אותו, שם אותו על הסוס, דוהר איתו חזרה, אז זה לוקח כמה ימים. אומר רש"י שם, כדי שיוכלו לבוא ממקומות מגוריהם כדי להיפרד מאבא. עד כאן הדברים. כמובן שכאן באה ועולה השאלה שראיתי בספר אוזניים לתורה, הוא כבר מאיר אותה. למה אברהם לא טבע חולי? אם יש עניין לבוא כדי לאסוף את הבנים כדי להיפרד, או כדי לצוות את הבנים, למה אברהם לא טבע חולי? למה לא יצחק? אם הרעיון הוא כל כך טוב, שיעקב אבינו טבע את החולי, כבר אברהם יכל לבקש את החולי, כבר יצחק יכל לבקש את החולי. למה דווקא יעקב ביקש את החולי? אז התשובה לכך היא פשוטה מאוד. הוא רק מאיר את זה כדי לסבר את האוזן. לאברהם אבינו אין את מי לצוות, אין 12 ילדים את מי לאסוף. יש רק ילד אחד, רק יצחק אבינו נמצא כאן. היה שם הבנים של קטורה, נתן להם מתנות ושלח אותם לחיים טובים ולשלום. אז מי נשאר? כי ביצחק יקרא לך זרה, יש רק ילד אחד. והילד הזה גר בסביבה שלו, הוא לא עזב את אברהם אבינו, אז היה שמה. אותו דבר אצל יצחק אבינו, היה לו אמנם שתי בנים, אבל הוא רצה לברך את עשיו, והקדוש ברוך הוא לא נתן לו לברך את עשיו. הוא הכניס את יעקב בברכה, אז הוא הבין שהירושה הולכת ליעקב אבינו, אז גם כן, רק אחד. אבל אצל יעקב אבינו שיש לו כבר 12 בנים, וצריך לחלק את זה, וצריך לדעת מה לחלק ואיך לחלק, והם יהיו במקום או לא יהיו במקום, זה לא ילד אחד שגר ליד אבא שלו, אתה מדבר פה על הרבה ילדים. אז הוא אומר, אז הוא טבע חולי. טוב, אלה הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה, הוא בא לבאר עם זה משהו, אבל רק ניקח את היסוד שלו. בספר המאור שבתורה, הוא עומד על רעיון מאוד יפה. לכאורה לא תמצאו בצוואה של יעקב אבינו מילה אחת של אזכור, מילה אחת של אזכור בנושא ממונות. בדרך כלל כשאתה פותח צוואה של אדם, בדרך כלל, הצוואה כוללת הוראות, אני משאיר דירה, אני מבקש לעשות ככה, ככה, הקשרתי כסף בבנק,
אני מבקש בכסף הזה, תקנו ספר תורה, תיתנו 100,000 דולר לגמח, תיתנו לאברכים שילמדו משניות. הוא נותן הוראות מה לעשות עם הכסף שלו. יעקב אבינו לא היה אדם עני, הוא היה עדי עשיר עצום. חזל אומרים, יש מחלוקת בחזל ובראשית רבה פרשה עם ג', כמה כלבים שמרו על העדר של יעקב אבינו. אחד אמר 60 ריבו כלבים, זה השיטה, 600,000 כלבים, וכמדומני רבנן אומרים 120 ריבו כלבים. אומר המדרש ולא פליגי. לא, מה שנתן לעשיו זה כסף. בקברי אשר קריתי לי זה את הערימה של הכסף הוא נתן לעשיו. הצור נשאר לו. אז מילא, נשאר לו שם 120, אומר המדרש ולא פליגי, זה אותו דבר. הוא סובר שרק כלב אחד שמר על כל עדר. ורבונן אומרים שעל כל עדר שמרו שני כלבים, אחד מקדימה, אחד מאחורה. אבל רבותיי, אני לא יודע כמה זה עדר, כמדומני שאור החיים הקדוש כותב באיזשהו מקום, שעדר זה 30 כבשים. כך הייתי פעם באיזשהו אור החיים. אז אם עדר זה 30 כלבים, תעשו חשבון, 600,000 כלבים כפול 30. כמה קיבלתם? מה, מה? למה, אתה אומר תוקף? זה התוקף, לא, הוא מדבר על סתם, המושג עדר, ורווח תשימו בין עדר ובין עדר, הוא כותב שם כמדומני, שעדר המספר שלו 30. אז כמה? 18 מיליון, נו, לא הרבה. 18 מיליון, נו, בן פורת יוסף, רק לספק בונזו לכלבים, אתה נהיה טייקון. רבותיי, 600 אלף כלבים שומרי עדרו של יעקב אבינו. אה? 600 אלף זה רק מקדימה. זה שאומר היה 1,200,000, אומר היה אחד מקדימה, אחד מאחורה. אבל 600 אלף ודאי היה. רק הוא אומר, היה רק מאחורה, או רק מקדימה. לא צריכים משני צדדים. רבונן אמרי, לא, היה גם מקדימה, גם מאחורה. נו, 1,200,000 כלבים, בן פורת יוסף, זה כמות. לא מופיע אף מילה איך מחלקים את הכסף, מי מקבל כמה כבשים, שום דבר לא. אין לך את הכבשים. אין לך שום תיאור, ושלא תגיד שלא חילקו את זה ביניהם, בטח חילקו את ביניהם. כי כתוב בפרשת מטות, כתוב, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד עצום מאוד, ורבותינו שואלים, למה רק להם היה? מה עם זבולון? לא היה לו צון. מה עם יששכר? לא היה לו צון. מה עם אשר? לא היה לו צון. מה זה בני גד ובני ראובן? היה להם מקנה רב ועצום. אז אומרים שם המפרשים בפרשת מטות, שראובן קיבל פי שניים. הוא היה בחור, אז הוא קיבל פי שניים בצון. אם הוא קיבל פי שניים בצון, אז תעשה חשבון, כמה זה 18 מיליון, אז כמה יצא לכל אחד? מיליון וחצי יצא לכל אחד. נו, אז בן פורת יוסף, 1,500,000, אז זה קצת פחות, כי מחלקים את זה ל-13, אם ראובן הוא בחור, אז מחלקים את זה ל-13, בסדר, נגיד 1,300,000. אז הוא קיבל 2,000,000, קיבל 2,000,000, 2,800,000, 2,700,000 ראשי צון הוא קיבל. נו, אז אומרת התורה, הוא מקנה רב היה לבני ראובן. מאיפה היה לבני גד? אומרים המפרשים שגד אף פעם לא אכל צון, הוא לא רצה לאכול צון, כי הוא אכל אך ורק מן. למה? כי הוא היה דבוק במשה רבינו, כך כתוב, ולכן הוא גם ביקש נחלה בעבר הירדן, כדי שמשה רבינו, כי שם חלקת מחוקק ספון, הוא רצה שמשה רבינו יהיה קבור בנחלה שלו. אז אם ככה הוא לא אכל אף פעם בקר, אז לכן היה לו צון לרוב. וזה מה שכתוב, הוא מקנה רב היה לבני גד ולבני ראובן. טוב, אין שום צוואה לגבי הדברים הממוניים של יעקב אבינו. שום דבר לא. אומר הספר המאור שבתורה, מצאנו רק הוראה ממונית אחת שהשאיר יעקב אבינו. מה הוא השאיר? במדרש, בשמות רבה, פרשה למד ב', אמר להם יעקב אבינו לבנים שלו, עתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אתכם לעשות משכן במדבר. שתצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא יצווה אתכם לעשות במשכן במדבר. תדעו לכם שאתם צריכים להכין דברים עבור המשכן. תכינו את עצמכם לקראת בניית המשכן, כל אחד ואחד יכין מה שהוא יכול. אמר יעקב אבינו, אני הבאתי כדברים. מה הבאתי? בדרכו למצרים הוא עבר דרך באר שבע, קצץ שם את הארזים שנטע אברהם אבינו, שנאמר והייתה אשל בבאר שבע, והוריד את זה למצרים. הוא אומר יעקב אבינו, אני הבאתי את הארזים. בבקשה, שתצאו ממצרים, תיקחו אתכם את הארזים. אבל הוא אמר, רבותיי, כל אחד שיכין את עצמו לקראת יציאת מצרים, שיהיה לו את מה שהוא צריך. אומרת התורה, בפרשת תרומה, אומרת התורה,
כל אשר נמצא איתו תכלת וארגמן. מה זה כל אשר נמצא איתו תכלת וארגמן? היו אנשים שבאמת הכינו תכלת וארגמן, הם ידעו שעמדים לצאת ממצרים. יעקב אמר תכינו את עצמכם, והיו כאלה שבאמת הכינו, וזה מה שכתוב בפסוק, כל אשר נמצא איתו תכלת וארגמן. אז אמנם זהב הם לא הכינו, רק זהב הוציאו ממצרים, כתוב בפסוק, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. אז שם כתוב שהם נתנו להם כלי כסף, אבל מאיפה היה להם תכלת וארגמן? אז זה מה שכתוב, כל אשר נמצא איתו, כל אחד שלקח את הדברים של יעקב ונקח אותם לתשומת ליבו, שם אותם בצד. שואל הספר המאור שבתורה, רק כדי לחדד את הדברים, למה יעקב אבינו לא אמר להם, רבותיי, אתם יוצאים למדבר, שיהיה לכם כמה קונזרבים של אפונה וגזר, של טירס, שיהיה לכם גם כמה שימורים, אתם הולכים למדבר, שיהיה לכם משהו לאכול, למה הוא לא השאיר צבא על זה? אומר הספר המאור שבתורה, מכאן אתה למד, שדאגה למזון זה לא דאגה שלנו, זה הקדוש ברוך הוא ידאג, הדאגה שלנו זה רוחניות. אומר יעקב אבינו, תכינו את עצמכם להכין למשכן, אני לא מצווה אתכם על מזון, כן תביא מזון, לא תביא מזון, זה בעיה של הקדוש ברוך הוא, צריך לדאוג לך למזון, ולכן הוא לא ציווה אותם שום דבר בענייני מזון, כך אומר הספר המאור שבתורה. בסיום הדברים שלו, הוא מביא מדרש מאוד יפה, שמופיע בקהלת רבה פרשה ב'. המדרש המספר שרבי מאיר היה סופר סתם, היה לבלר, זה גמרא במסכת עירובין, אומרת הגמרא, שהוא היה מוסיף קנקנטום, היה מוסיף חומר מקשה לתוך הדיו. למה הוא מוסיף חומר מקשה? כדי שהאותיות יתקשו ולא יישארו רטובות. אז הוא הוסיף קנקנטום, הגמרא מדברת שלא יבוא זבוב, והגמרא שמה בהרחבה. טוב, הוא אמר לבלר, אני סופר סתם. שאלו אותו, כמה אתה מרוויח בשבוע? אמר להם, 3 סלעים בשבוע. הרווח שלו, מזה שהוא כותב כתיבת סתם, הוא מרוויח 3 סלעים בשבוע. וכמה אתה צריך לפרנסתך, פרנסת אנשי ביתך? אמר להם, אני צורך סלע בשבוע למזון. המחיה, מה שעולה לי, אוכל, ירקות, בשר, עולה לי סלע. וחוץ מזה, מה אתה צורך? אמר, אני צריך סלע נוסף בשביל צורכי הבית, מה שהבית שלי צורך. מה הבית שלו צורך? חשמל, ארנונה, ביטוח לאומי, כל מה שצריך מסביב זה עוד סלע. ומה נשאר לך, מה אתה עושה עם הסלע הנוסף? זאת אומרת, אין לו יותר הוצאות. סלע אחד יש לו למה שהוא צריך לאכול, סלע אחד לפרנסת הבית. מה אתה עושה עם הסלע הנוסף? אז הוא אמר להם שהוא מחלק את זה לעניים, תלמידי חכמים עניים, הוא נותן להם את הסלע הנוסף. שאלו אותו, מה, לא מבין, אתה לא שם לך משהו, כוח לקשיש, כוח לבקשיש, משהו, מתי שתהיה זקן תרח, שיהיה לך משהו, תוכנית חיסכון, תוכל למשוך שם? הוא אומר, לא, לא שם. ולמה לא תעשה תוכנית חיסכון לילדים, שתמות, תשאיר להם כמה לירות, יברכו הטוב והאמיתי ביחד עם דיין האמת, שיהיה להם 2 ברכות מכה אחת, תשאיר להם כמה לירות, כמו שנאמר, המקום ינחם אתכם, הווילה שהוא ישיר, זה יהיה לכם נחמה. אז למלא, למה אתה לא לוקח את זה? אמר להם, אני לא מבין אתכם, אני צריך להשאיר לילדים שלי כסף? איפה מצאנו דבר כזה? ממה נפשך, הוא אומר? אם הילדים שלי יהיו צדיקים, והבטיח דוד המלך, ולא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לחם. אם הוא צדיק, אף פעם לא יחסר לו לחם, תמיד יהיה לו. אלא מה? הוא יהיה רשע, אני אשאיר לרשעים כסף? גרוש לו. אומר, אם ככה, אומר, ממה נפשך? אז אני הולך, נותן את כל הכסף לצדקה, לא משאיר אצלי שום דבר, ולכן אומר, אין לי סיבה להשאיר כסף, מה שאני צריך, צריך, השאר אני נותן לצדקה. הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, היה לו יהודי שתמח המון כסף בישיבות. אז היא אומר, פעם אחת הוא בא לרב שטיינמן, בערב ראש השנה, ואמר לו שהשנה, ברוך השם, הוא עשה 300 מיליון שקל. 300 מיליון שקל, אבל הוא עשה, אומר, לא 10% לצדקה, לא 20% לצדקה, 50% לצדקה, 150 נתתי לצדקה. הוא היה בטוח שהרב שטיינמן ייתן לו מה שנקרא תפיחה על השכם, נגיד לו כל הכבוד. הרב שטיינמן מסתכל עליו ואומר, ומה אתה עושה עם השאר? יש לך 150 מיליון, נו תגיד, מה תעשה עם זה? מה, תשים בבנק, אומר, זרוק את זה, אומר. שלח את זה, ברוך השם, שמה נתנו לך? שתפזר את זה הלאה, מה אתה מחזיק את זה אצלך? אומר הספר המאור שבתורה, למדנו דבר אחד, שיעקב אבינו לא השאיר שום צוואה בענייני ממון. למה? בתורה יש חלוקה, איך מחלקים ממון. התורה כותבת, מה נותנים, לבחור, יש ירושה, הוא לא התעסק עם זה. מה כן? אומר הספר המאור שבתורה, כתוב בחז"ל,
במדרש שנקרא בשם אגדת בראשית. לכו בנים שימו לי, יראת השם הלמדכם. בשעה שהצדיקים נפטרים מן העולם, אינם מצווים לבניהם, לא על הממון ולא על היחסים, אלא על יראתו של הקדוש ברוך הוא. בשעה שאדם מסתלק מן העולם, צדיקים לא משאירים צבא, לא על כסף ולא על נכסים, אלא על מה? על יראתו של הקדוש ברוך הוא. וכן אתה מוצא, מלאכים א', ויקרבו ימי דוד למות, ויצב את שלמה למור, אנוכי הולך כדרך כל הארץ, וחזקת והיית לאיש, ושמרת את משמרת השם אלוקיך, ללכת בדרכיו, לשמור חוקותיו ומצוותיו ומשפטיו ועדותיו, ככתוב בתורת משה, למען תשכיל את כל אשר תעשה. אז מה הוא ציווה אותו? ציווה אותו רק על דרך השם. תמשיך ללכת בדרך השם, וחזקת והיית לאיש, תשמור את מה שהקדוש ברוך הוא מצווה. זה צוואה של צדיקים, הם לא עסוקים עם הממון מה לתת לכל אחד. אנחנו היינו היום בעזרת השם רוצים לעמוד קצת על הצוואה של יעקב אבינו. בפרשת השבוע יעקב אבינו מצווה את הבנים שלו. הצוואה של יעקב אבינו לא מופיעה בצוואה כללית, אלא מה שכתוב בתורה, ויברך אותם איש כברכתו ברך אותם, זה כל אחד קיבל מיעקב צוואה. זה מה שכתוב כאן. צוואה, הברכה היא הייתה צוואה. אני רוצה קצת להסביר מה הכוונה בזה. אנחנו מייחסים חשיבות גדולה מאוד לברכה. הגמרא אומרת, מסכת מגילה אומרת הגמרא, אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך. אפילו אדם אדיוט, אדם פשוט, נותן לך ברכה, תגיד אמן. אתה לא יודע מה הוא עשה באותו יום, איזה כוח של מצווה הוא עשה באותו יום. וידוע לכולם שאחרי מצוות יש כוח לתת ברכה. אדם מקיים מצווה, כוח המצווה יכול להשפיע הלאה. לכן גם כוח המצווה אתה יכול לבוא לבקש מיד אחרי ברכת המזון, הרחמן, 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 הרחמן. למה אתה מבקש הרחמן? מה התשובה? אחרי שאתה מקיים מצווה מדאורייתא, יש לך כוח לבוא לבקש. אז אם אתה מניגש למישהו ונותן ברכה, בסדר גמור, זה דבר טוב לבקש ברכה, ואנשים נותנים ברכות. הרב שטייפלר, זכר צדיק לברכה, פעם בא אליו אברך אחד, ורצה לבקש ברכה, הבעיה שהשטייפלר לא היה שומע, רק את מי שהוא רצה. באופן קרני, הוא לא שמע. הוא היה יכול לקרוא על פי השפתיים שדיברו, היה מסתכל על השפתיים שלך, אבל באופן עקרוני, הוא לא עמד להסתכל כל אחד על השפתיים, אז למעלה כתבו לו בפתק. כתבו לו בפתק. נו, היו כותבים, לפעמים היה מברך, לפעמים היה מגרש אותך, כל פעם לפי הצורך. ברוך השם, הייתי הרבה פעמים אצל השטייפלר, פעמים בירך אותי, פעמים שלח אותי, הרבה פעמים יצאתי משם בפח נפש, אני זוכר שנה אחת נכנסתי בערב ראש השנה, ממש שעות ספורות לפני התקדש החג, נכנסתי אל השטייפלר, והבאתי לו רשימה של ההורים שלי זיכרונם לברכה, של כל המשפחה, הייתי אחרי החתונה של הילדים, רשימה. הוא קורא את זה ככה, מילה במילה, לשון אותו, קורא את זה קורא, גומר לקרוא את הכל, עד הסוף, אומר, מה אתה חושב, אני סופרמרקט, לך מפה. זרק אותי 5 שעות לפני שנכנס ראש השנה. בקיצור, זהו. אבל מצד שני, לפעמים היה מעריף עליך ברכות, סיפר לי יהודי שפעם הוא בא אליו בחול המועד, רצה ברכה, אבל עשתה פרעיף שעשה לכתוב, איך אתה יכול לכתוב בחול המועד? אז הוא הלך לבית הכנסת לדרמן, הוריד מהקיר את השלט ותן ברכה, נכנס אליו עם השלט, עשתה פרעיף מסתכל, נותן לו ותן ברכה, עשתה פרעיף צחק, אומר, אני אברך אותך, בשביל זה אני אברך אותך. היה מבסוט. מהשלט הזה ותן ברכה, וירך אותו, ברוך השם. אנחנו לא מזלזלים בברכה של אף אחד, ודאי לא של יהודי גדול, ודאי אנחנו מתייחסים לזה בהערכה גדולה. אבל, כשאתה מברך בן אדם, אתה בדרך כלל מתאים את הברכה לבן אדם, נכון? אתה לא תבוא לילד בן 22, תגיד לו, בעזרת השם תהיה בריא עד 120 שנה. הוא יגיד לך אומן, אבל זה יהיה כזה חלש. למה? מה נכנסת עכשיו תהיה בריא? מה, אני נראה לך חבר בקופת חולים? זה תברך, אחד בן 78, על הליכון, תגיד לו, תהיה בריא, מה? ברוך השם, תראה, הבדיקות שלי, הכל באמצע, מה ברוך השם, אני עושה בבולבקר, אוכל גזר, מה עכשיו תהיה בריא? הוא בסדר גמור, אין לו שום, מה תברך אותו? השם יעזור שהשנה עוד תתארס. או, אומן, אתה שומע כזה חזק. למה? נגעת בנקודה, תמיד שזה מה שחסר לו, נגעת בנקודה.
אחד אחרי חתונה, אתה פוגש אותו, בעזרת השם, עוד השנה בנים שכרים, בעזרת השם, בניך כשתילי זיתים, בעזרת השם, אומן, אתה שומע ברכה, כל אחד אתה יודע להתאים לו, ברוך השם, אתה רואה אחד אחרי חתונה, שהזיווג יעלה יפה, תחיו באושר ובאושר, נותן ברכה מתאימה, יש ברכות שלא שייך, אתה מבין, אתה בא למישהו, נותן לו ברכה, לא שייך לעניין, אז יש אחד מרבית צרור של ברכות, אומר מה, שיתפס, יתפס. אתה אומר לו, בעזרת השם, תאריך ימים שיהיו לך נכדים ובנים ותהיה בריא, ויהיה לך פרנסה בשפע, תזכה בלוטו, ושאריאלה תתקשר לך כל שבוע. אתה נותן לו צור של ברכות, משהו שיתפס, אומר לך, אומר, בסוף, אולי משהו יתפס. יופי. אתה לא יודע להתאים ברכה למישהו. אתה נותן ברכה. זה נכון. יעקב אבינו כאן כתוב משהו אחר. ויברך אותם, איש כברכתו ברך אותם. יעקב אבינו התאים לכל אחד את הברכה שלו. לא תהיה בריא, לא תזכה בלוטו, לא נתן לו ברכה שיהיה לך שלום בית, לא זה הנושא. מה עשה יעקב אבינו? יעקב אבינו נתן לכל אחד ואחד מהילדים שלו את הדיאגנוזה, את התפקיד שמחכה לו כאן בעולם הזה. פירוש הדבר, לכל בן אדם בעולם הזה יש תפקיד. כך מגלים לנו רבותינו, הגאון מווילנה מדבר על זה בהרחבה גדולה בספר משלי. ברגע שהאדם יורד לעולם הזה יש לו תפקיד. דיברנו על כך בעבר, שמלאכי השרת ירדו לעולם הזה, ירדו עם 22 אלף מלאכים, כל מלאך הלך עם דגל. מה זה הדגל? בשביל מה מלאך צריך דגל? רבותינו, הדגל מסמל את התפקיד של כל מלאך. זה התפקיד שלו, רפאל לרפות, וגבריאל ומידת הגבורה, ומיכאל, כל אחד יש לו את התפקיד. אז כל מלאך יש לו פתק, יש לו דגל, והדגל שלו מסמל את התפקיד. להבדיל, אתה הולך בבית חולים, אתה רואה פתק, דוקטור יוספוביץ', אתה אומר, הרופא מחלקה פנימית, אתה יודע, ינקל אתה כתוב, משה דהמרי, מה זה? אומר, זה ברנטגן, כתוב, יופי רנטגן, אתה יודע, זה מערכת המיזוג, כל אחד יש לו פתק, אתה יודע מה התפקיד שלו, אז מלאכים, כל מלאך יודע את התפקיד שלו, אנחנו בני אדם, אומר הגאון מווילנה בספר משלי בפרק ט"ז, כשם שאין דעתם דומים לזה לזה, אין פרצופיהם דומים זה לזה, אין טבע בן אדם דומה לזה לזה, לכל אחד יורד לעולם הזה עם תפקיד. הבעיה, אומר הגאון מווילנה, שבזמן שהיה לנו נביאים, אז היית הולך לנביא, אומר לך, אדוני, התפקיד שלך ככה וככה. אז היית רגוע, אתה יודע מה אתה עושה כאן. אתה יודע מה התפקיד שלך, אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא מצפה ממך, אתה הרבה יותר רגוע. מה אתה עושה כאשר אתה לא יודע, אתה לא יודע. אומר הגאון מווילנה, בשלב מאוחר יותר היה רוח הקודש. רוח הקודש הייתה אומרת לבן אדם, מה התפקיד שלו. היום אנחנו לא יודעים. מה אנחנו יודעים? מה שמנווטים אותנו. הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא, מכל אחד שהוא רוצה להוציא משהו, מנווט אותו לתפקיד הזה. אז אחד נמצא פה ואחד נמצא שם, כל אחד, שהקדוש ברוך הוא מנווט אותו. אם הוא לא רואה את זה שם, אז הוא לא מסתדר. עובר מקום אחר עד שהוא מגיע אל המנוחה ולנחלה. וזה מה שאנחנו אומרים, בתפילות הימים הנוראים אנחנו אומרים, אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצורי קדם. מה פירוש הדבר? אתה זוכר מעשה עולם ופוקד, נותן תפקידים לכל יצורי קדם, זה מה שכתוב. כי זכר כל היצור לפניך בא, מעשה איש ופקודתו, מעשה איש ותפקידו, יעלה ויבוא ויגיע ויזכר זיכרוננו, ופקדוננו, פקדוננו זה התפקיד שלנו. לכל אדם יש תפקיד משלו, וכל האדם יש לו תפקיד. הבאנו על זה כבר כמה וכמה ראיות, שרבי אליעזר בן פדת התפקיד שלו להיות עני, ורבינו הקדוש התפקיד שלו להיות עשיר, ורבי שמעון בן חליפתא התפקיד שלו להיות עני, וכל אחד יש לו תפקיד, הוא יורד לעולם הזה עם תיק מסודר. וזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לרבי אליעזר בן פדת. מה אתה רוצה להיות עשיר? כדי שאתה תהיה עשיר אני צריך להפוך את העולם לתוהו ובוהו, ואז אולי תהיה עשיר. למה צריך להפוך את העולם לתוהו ובוהו? כי אתה ירדת תפקיד מסוים. אני לא יכול לשנות תפקיד באמצע החיים. זה התפקיד, בשביל זה ירדת. אם זה התפקיד, בשביל זה הוא ירד, אז אם אלה אפשר לשנות את התפקיד הזה. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם תפקיד. בא יעקב אבינו פרשת השבוע ונותן את התפקידים. נותן לכל אדם את התפקיד שלו, ונותן לכל אחד והשבטים מהתפקיד שלו. למה הוא חיכה עד הרגע האחרון? למה הוא חיכה רק עד לפני מותו? הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה חולה, ועד כשהוא יהיה חולה, הוא יוכל לצוות את בניו. אפשר לצוות את זה גם בגיל 120, למה לחכות עד גיל 147 שהוא נהיה חולה? אז ראיתי בכמה וכמה מפרשים, למה הוא חיכה עד הרגע האחרון? כיוון שהוא הולך להוכיח כמה. היות והוא הולך להוכיח את ראובן, הולך להוכיח את שמעון, הולך להוכיח את לוי, חז"ל אומרים שאדם לא יצווה, לא יוכיח את הבן אדם רק לפני מותו.
ולמה חז"ל מביאים ארבע סיבות, אבל יש כאן דבר נוסף, הרי אחרים הוא כן מברך אותם, אז מה יכול לברך אותם בגיל 120, למה לחכות עד גיל 147? התשובה מאוד מעניינת, ישנו, כך מבארים רבותינו, ישנו מצב שאדם מסתלק מן העולם, הוא מתנתק מהגוף, כשבן אדם מברך את הבן אדם השני, הברכה כוללת גוף ונשמה, הוא מחבר אותו, הוא מחברך אותו בשני חלקים, הברכה כוללת גם את החלק הגשמי וגם את החלק הרוחני, הוא מברך אותו עם הנשמה ועם הגוף, אבל כשבן אדם מסתלק מן העולם, כבר החלק הגופני איננו, הוא כבר חולה, אין כבר את החלק הגופני, אם אין את החלק הרוחני אז מה מברך אותך? רק הרוחני, אתה מקבל ברכה כולך מרוחני, על פי זה גם מסביר המשך חוכמה בפרשת השבוע, בשעה שאליהו הנביא נפרד מן העולם, מה הוא ברך את אלישע? אלישע ביקש ממנו שייתן לו פי שניים ברוחו, מה זה פי שניים ברוחו? אומר המשך חוכמה, כשבן אדם נפטר לבית עולמו, יכול להשפיע רק תורה, רק מהחלק של תורה, למה? התשובה פשוטה מאוד, כי בשמיים אין יותר קיום מצוות, אתה יודע מה עושים בשמיים? הדבר שעושים בשמיים הוא דבר אחד, מה עושים שמה? בשמיים עוסקים בתורה במטיבתא דרכיא, אז הוא מהחלק הזה של מטיבתא דרכיא, לימוד תורה, מזה הוא יכול לתת לברך את אחרים, החלק של מצוות אין, כיוון שמת נעשה חופשי מהמצוות, אז איזה חלק הוא יכול לברך אותו? אחרי המוות הוא יכול לברך אותו רק מכוח אחד, אומר המשך חוכמה, איזה כוח? כוח של תורה, אבל כל זמן שהוא חי, יש לו גם עדיין את החיוב של המצוות, זה שהוא חולה הוא לא פותר אותו מהמצוות, אז הוא עדיין חולה, הגוף לא פעיל, אבל הוא עדיין חיה במצוות, כיוון שמת, אומר המשך חוכמה, נעשה חופשי, עכשיו כשיש לו גם את התורה וגם את המצוות, הוא אמר אני אתן לך בבקשה פי שניים ברוחי, גם את החלק של התורה וגם את החלק של המצוות, אמר יעקב אבינו אני אברך אותך, אתה יודע מתי? ממתי שאני נהיה חולה, שהגוף כבר מה שנקרא נגמר והגוף איננו, אם הגוף איננו לכן אני מברך אותך. בתשובה נוספת ראיתי שמביאים בשם דרשות הרן, שאדם לפני שהוא מסתלק מן העולם הוא מקבל תגבורת של נשמה, תגבורת של רוחניות, מאיפה אנחנו לומדים את זה? פסוק בתהילים, תוסף רוחם יגבעון ולפרם ישובון, פירוש הדבר, לפני שהוא גובע, לפני שהוא מסתלק מן העולם, הוא מקבל תוספת ברוח, תוסף רוחם יגבעון, הוא מקבל חלק יותר גדול בחלק הנשמה, אומר יעקב אינו, לפני שאני מסתלק מן העולם, ויוגד לי יוסף הנה אביך חולה, הוא מבקש לבוא לכולם, הוא רוצה לברך אותם אחד אחד, אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על נקודה אחת, יעקב אבינו בפרשת השבוע חושף דבר נפלא, ישנו רעיון נפלא שמופיע ברבי ירוחם ממיר בחלק א' כמדומני מאמר קוף ד', אומר רבי ירוחם ממיר, תשמע, תדע לך שישנם אנשים שיש להם המון כוחות והם לא מודעים לכוחות שלהם, לא מודעים, יש לבן אדם כוח, הוא לא מודע בכוח, אתה לומד הרבה בני אדם שראית אותם היו בישיבה, למדו בישיבה, אז תספרים לך אחר כך, תשמע, אתה זוכר אותו? הוא נהיה ראש ישיבה, נהיה ראש ישיבה, יש לו 400 תלמידים, מה אתה אומר? מה? הוא ראש ישיבה? בחיים לא הייתי מאמין, הוא לא יודע, בחיים הוא לא ידע לפתוח את הפה, הוא נהיה ראש ישיבה? 400 תלמידים, תגיד אתה בטוח או שזה אח שלו התאום? לא, זה הוא, הוא אומר איך יכול להיות, למדתי איתי בישיבה, פירוש דבר, מה קרה? הבן אדם פתאום קיבל, הוציאו ממנו את הכוחות החוצה, ופתאום אתה רואה איך הבן אדם הזה צמח, יכל להיות רדום ככה עד 120 שנה. אומר רבי ירוחם ממיר, דע לך, כמו שזה אסון גדול, עבירה גדולה, שאדם לא יודע את חסרונותיו, עבירה עוד יותר גדולה, שאדם לא מכיר את מעלותיו. עבירה, אדם לא יודע את החסרונות שלו, זה טרגדיה. אבל שאדם לא יודע את המעלות שלו, זה טרגדיה עוד יותר גדולה. וזאת למה? מה מונח בזה? התשובה פשוטה, כחסרונות יגידו לך במהלך החיים. איפה יגידו לך? אתה תתחתן, אשתך תגיד לך, יא קמצן. אז אתה תגלה שאתה קמצן. כל מה שאתה לא נשוי, אתה חושב שאתה לארג' גדול. אולי לארג' במידות שלך, אבל לא לארג' בכסף. אולי אתה הולך עם חולצות לארג', זה יכול להיות.
באה אשתך, אומרת לך, אתה אין לך מושג כמה אתה קמצן. ביקשתי לקנות 100 גרם פיסטוק, אתה קונה לי 20 גרם, למה? אומר, בשמעת לך 100 גרם, קחי 20, השאר זה אותו טעם. בעיקרון הוא צודק, אבל נכון, המידה שלך היא קמצנות, אבל אתה לא מודע לזה. אתה אומר, מה, 100 גרם? הכל אותו טעם, מה צריך 100 גרם? 20 גרם לא מספיק, רצית רק לטעום את זה, בסדר גמור. אז או שאשתך תחשוף לך, או בעבודה יחשפו לך, או חברים שלך יחשפו לך, כל אחד יגיד לך, שמע, המידה שלך היא כזאת, ייתנו לך. את המעלות שלך, אף אחד לא יגיד לך. את המעלות שלך, אתה או שמישהו יבוא, איזה אדם גדול, ויגיד לך, תשמע, תשמע מה תמון בך, אם אתה לא תגלה את זה, אם לא יגלו לך את זה, אתה תיקבר עד זיבול הבטרייצה. רבותיי, אני רוצה להביא דוגמה אחת, פשוט דוגמה מוכרת מאוד. כולנו מכירים את הסיפור על הנציב מוולוז'ין. מכירים את הסיפור על הנציב מוולוז'ין? לא. הנציב מוולוז'ין היה אדם, הילד, שלא קלט כלום. לא קלט כלום. נו, מה עושים עם ילד שלא קולט כלום? אבא שלו השקיע כסף, לקח מלמד, אברך, לימד אותו. לימד, השקיע, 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 הבחור הגיע לגיל 12 או 13, 14, לא יודע כמה הוא היה. יום אחד, הנציב, נפתולי צבי, הגיע הביתה, הולך לישון, והוא שומע את אבא, אומר לאמא. נגמר הסיפור. חבל על הזמן, אין סיכוי. כל המלנדים אומרים, חבל, אתה סתם זורק כסף. הבחור לא קולט מה מדברים איתו, לא קולט. עזוב, אין לו טעם בגמרא, לא קולט. אומר לה, דיברתי עם הנגר בעיר, הוא מוכן לקבל אותו בתור שוליה דה נגרי. הוא יקבל אותו, יכניס אותו לעבודה, ייתן לו את אגף הסטנדרים. הוא יעשה סטנדרים לישיבות. בראבו, ברוך השם, לא יכול ללמוד, אבל יהיה מסייע. מסייע לעולם התורה, מופעים ברוך השם. אז בעזרת השם מחר, אני לוקח אותו לנגריה. את השיחה הזאת שומע נפתולי בחדר. הוא שמע שמחר הולכים לקחת אותו לנגריה, פרץ בבכי. פרץ בבכי. מה אומר? אני לנגריה? אני הולך להיות שוליה דה נגרי? אני רוצה להיות גדול הדור. ופרץ בבכי. הוא בא לאבא שאומר, אבא, תן לי צ'אנס, תן לי עוד צ'אנס. בכה, בכה כל הלילה, ונתנו לו צ'אנס. נפתחו לו שערי חוכמה, ונהיה הנציב מוולוז'ין. אתם יודעים כמה ספרים הוציא הנציב מוולוז'ין? עמק דבר, הנציב על השאילתות, חפשו בכל הספרים, כמה עשרות ספרים יש לנציב מוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין אמר כעבור שנים, הייתי מגיע, אבא שלי שם אותי בנגריה, הייתי מגיע לעולם שכולו טוב. הייתי יהודי טוב, היה לי נגריה, הייתי מביא ברזומה שלי, עשיתי 4,766 סטנדרים. עשיתי ברוך השם 430 כיסא של אליהו הנביא. עשיתי 12 בימס, ארון קודש מעץ מהגוני, ברוך השם. הייתי בא עם משהו במפורט יוסף. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לי, בוא מותק, בוא. אתה רואה פה? אתה רואה פה עמק דבר, נציב שאילתות, זה כל זה היית אמור להוציא. אני! אני את זה להוציא, רבונו של עולם. זלעת הייתי. לא נכנס כלום. על מה אתה מדבר? הייתי אצל האברך הזה, והאברך הזה, והאברך הזה, והאברך הזה. אלא מה? הוא לא ידע מה הפוטנציאל שתמון בו. באמת יש קושי, יש לפעמים קליפה על האגוז. צריכים לפרק את הקליפה, ואתה יודע שיש אגוז בפנים. לפעמים זה בכי, לפעמים זה תפילות, לפעמים זה תחנונים, אבל זה יוצא החוצה. משל למה הדבר דומה? אומר רב לייב חסמן, מביא את המשנה במסכת אבות, חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם. אומר רב לייב חסמן, משל לשני בני אדם שהולכים, אוספים כסף כל יום, ברוך השם שניים הולכים בזוג, ברוך השם, עוברים מבית כנסת לבית כנסת, דקת הציל ממוות, זה נותן לו שקל, 10 שקלים, 5 שקלים, נותנים להם בקופה, ככה מסתובבים מ-6 בבוקר עד 11 וחצי, 12 נגמר שחרית ב-12, יש להם שעה הפסקה עד שיתחיל מנחה. בעזרת השם, באחד מתחיל מנחה. יופי, מה הם עושים? מתי הם הולכים לפח השפעה, אוכלים קצת כל הרבי, הולכים לבית סטבשיל, הולכים ארוחת צהריים, ושוב פעם חוזרים לאסוף כסף. גומרים, חוזרים הביתה עייפים, 10 בלילה חצים למיטה, חורפים עד 5 וחצי, ב-6 הם כבר שוב פעם בית הכנסת. זה הרוטינה שלהם כל היום. בראבו. יום אחד הולך בן אדם ברחוב, רואה אותו, אחד מהם, אומר, תגיד, מי אתה? את הפנים מוכרות לי, מי אתה? אתה לא הבן של רב מוישה?
אומר, כן, אני הבן של רב מוישה. תגיד, אתה נורמלי? אתה אוסף כסף? נורמל, מה לעשות? אין לי פרנסה. אני גם צולע, גם לא רואה עליין אחת. לא קיבלתי ביטוח לאומי. אני לא גומר את החודש, אין לי כסף. מה אתה רוצה? אז אני הולך לאסוף כסף. אפשר לחשוב כמה אני מרוויח, כמה מאות שקלים בשבוע. אני חי, מה? אין לי פרנסה. זה מה שהפרנסה שלי. הוא אומר, תגיד, אתה נורמלי? אבא שלך זה רב מוישה מרחוב ז'בוטינסקי? מרחוב ז'בוטינסקי? קומה רביעית? קומה רביעית. אתה מיליונר, אתה יודע. לא, אתה צוחק עליי. אני המיליון. מאיפה אתה יודע? הוא שואל אותו. הוא אומר, כי אני פעם התקנתי כספות. אני מתקין כספות. התקנתי לאבא שלך כספת. ואני אגיד לך איפה היא נמצאת. איפה? הוא אומר, אתה הולך באמבטיה, בכניסה, בלת השלישית אתה דופק, אתה עושה חור בבלטה השלישית, תבדוק אם היא חלולה. יש שם מפתח, תראה, 20 סנטימטר מפתח. אתה מוציא את המפתח הזה, יש לך בסלון תמונה של הבבא סאלי. הוא אומר, יש. אתה מזיז את הבבא סאלי, מזיז אותו, תראה שזה חלול. תיתן מכה בבלוק, יש שם כספת. הוא אומר, באמת? הוא אומר, כן. הוא אומר, לא סתם כספת. בהתחלה שמתי לאבא שלך כספת 40 סנטימטר. שמתי לו. לא נכנס כל הכסף שלו. אז הוא הזמין... הזמין כספת של 80 סנטימטר, דחפנו, כמעט יצא אצל השכנים. באו לשאול אם מצאנו נפט. שמתי שם, אומר, כזה כספת, יש שם לדעתי בטח 1.5 מיליון דולר. לדעתי, אם האבא שלך דחת בפנים, חבילות, שטרות חדשים, שייכנס הכל, שם אותם בשכבות, יש לך שם 1.5 מיליון דולר. אומר, מה? באמת? אומר, כן, אם לא, תקרא אליי, אני אחפש לך את זה. חוזר הבן אדם הביתה, פותח את הבלטה השלישית, מוצא מפתח, מזיז את הבבא סאלי. למה אני מזכיר בבבא סאלי? כי גרתי לא מזמן באיזשהו מקום שהיה מצלמה באיזה בית. מצלמה בבית, נכנסו גנבים לבית, והיה שם בביטרינה, היה כלי כסף, אבל על הביטרינה היה תמונה של הבבא סאלי. הם נכנסו, ראו את הבבא סאלי, הם אמרו, אנחנו נגנוב מול הפנים של הבבא סאלי, אז הפכו את התמונה וגנבו. רואים את הגנבים נכנסים, הופכים את התמונה וגונבים, ברוך השם, לא נעים להם מולו של הצדיק, מול הצדיק לגנוב, הפכו אותו, ברוך השם, בסדר גמור. רבותיי, פותח את הכספת, רבותיי, 1 מיליון דולר יש שם, 1 מיליון דולר. שואל רב לייב חסמן, מה ההבדל? מה קרה מאתמול להיום? אותו דבר. מה ההבדל? דבר אחד, חיבה יתרה נודעת לו, עד עכשיו הוא לא ידע שהוא עשיר. הוא לא ידע, עכשיו הוא יודע שהוא עשיר. עשיר הוא היה גם אתמול וגם שלשום, עשיר הוא כבר 20 שנה מאז שאבא שלו מת, אבל הוא לא ידע שהוא עשיר, אז מה הוא עשה? הסתובב בזבל, הלך לאסוף כסף, התבזה, עלה על פחי אשפה, להוציא כל הרבי או חצי טפוס שזרקו שם. תגיד, זה מתאים לך? אם היית יודע שאתה מיליונר, היית אוסף כסף? היית ברוך השם יושב באיזה חנות, יושב, מדליק מזגן, קונה אוטו עם גג פתוח, עושה ברוך השם דברים, ברוך השם, היית עושה משהו. מה? אוסף כסף? אוסף כל הרבים פחי השפעה. למה? כי אתה לא יודע שאתה מיליונר. אומר רב לייב חסמן, זה מה שכתוב, חיבה יתרה נודעת לו, כשנודע לו הדבר, זו החיבה יתרה. כלפי מה הדברים אמורים? יעקב אבינו בפרשת השבוע, יעקב אבינו מגלה גילוי, איש כברכתו ברך אותם, זאת לא ברכה כמו שמבחים, תהיה עשיר, תהיה חכם, תהיה של חנחת, לא. יעקב אבינו הוציא החוצה מכל אחד מהילדים. את המידות החיוביות שלו, את הפוטנציאל הטמון בו. ומצד שני, אמר גם לכל אחד, תדע לך מה החסרונות שיש לך. הוא אמר לכל אחד מהילדים, אני רוצה לגלות לך מה טמון אצלך, ואני רוצה להגיד לך גם מה חסר לך. זה מה שהוא עשה. אני רוצה להביא שתי דוגמאות. שתי דוגמאות לפחות בצד החיובי. חז"ל אומרים, בשעה שדן נכנס לפני הקדוש ברוך הוא, דן, אומרים חז"ל, הוא נכנס בצלמניותו. מה זה צלמניותו? מה, מה? לא, לא, לא. צלמניותו זה נקרא, היום אומרים אצלנו, איך קוראים לזה? הצל של עצמו. צלמניותו, הצל של עצמו. הוא היה... מה, מה? הוא בא... כפוף, שפוף, מונמח, שפל ברך, בח, אומרים, על הפנים, זה המידה, על הפנים. הוא בא לפני יעקב אבינו, בצלמניותו, נכנס, מה שנקרא, כפוף ככה, הוא נכנס, יופי. הוא אומר ליעקב אבינו, מה? דן, מה קרה?
למה אתה ככה? אמר לו, אבא, מה אתה יכול לברך אותי? מה? נכנס בנימין, יש 10 ילדים בפורת יוסף, מופים, חופים, נאמן, ארט, נכנס, אמרת, מותק, איזה, תהיה תנית חכב, תהיה בעזרת השם, תהיה... מה יש לי, אומר לו? ילד אחד, ומה הוא? חרש אילם. אבא, לא מבין מה מדברים איתו, אני לא מבין מה הוא מדבר, שום דבר. אין לי מה לדבר איתו, חרש אילם. אני לא יכול לתקשר איתו, אנחנו מסתכלים אחד על השני, שום דבר לא. הפלוס היחיד שאני רואה שהוא בעזרת השם יהרוג את עשיו. חוץ מזה, לא רואה שום דבר, מה אדבר איתו? מה תברך אותי? יש ילד כזה בבית, מה תברך אותי? אמר לו יעקב אבינו, דן, תזכור תמיד, לישועתך קיוויתי השם, אף פעם אל תאבד תקווה. אל תגיד, יש לי ילד אחד, אמרת, אל תאבד תקווה, תזכור. תזכור, יש לך ילד, אל תאבד תקווה. אומרים חז"ל שם במדרש, בוא ותראה מה יצא מבנימין ומה יצא מדן. תספור את מניין האנשים בפרשת פנחס, שמונים את בני ישראל. כמה היה? המדרש אומר, לדן היה 70,000 ולבנימין 40,000. זה לא מדויק, לדן היה משהו כמו 65,000 ולבנימין היה כמו 45,000. טוב, אז המדרש עיגל לשתי הכיוונים. זה פחות או יותר. הפער 20,000. בנימין עם 10 ילדים, 45,000. דן עם ילד אחד, חרש אילם, כמה נהיה? 65,000. נו, אומר לו, ישועתך קיוויתי השם, מה אתה מאבד תקווה? אל תאבד תקווה! זה מה שהוא אמר לו. עד כאן הדברים שאומר המדרש. רבותיי, אני רוצה קצת לעמוד על הנקודה הזאת. בא יעקב אבינו, ונותן לדן גילוי, הוא מגלה לו מה מונח בו. אתה יודע איזה מטמון יש לך? אומר דן, לא, אני לא יודע. דן ידין עמור כאחת שבטי ישראל. דע לך, בברידים שלך, בברידים, בעורקים שלך, יש לך כוחות לשפוט. התכונה שלך היא תכונה של שפיטה. אתה יכול לשפוט אנשים. יש לך הבנה בשפיטה, אתה מבין שפיטה. אתה דבר שיודע לחוש את הטעמים של מערכת המשפט. אתה ראוי לשפוט. דן מסתכל עליו, אומר, אני? משפט? אני? זה כמו אותו אחד, אומר, אתה הבן של רבי ניומן? אתה יודע שיש לך כספת? אומר, לא, לא ידעתי כספת. אומר לו יעקב, אני עוקב אחריהם כבר 60 שנה. מהרגע שהתחילו להיוולד לו הילדים בגיל 84, הוא עכשיו בן 147. אומר יעקב, אני עוקב אחריהם, אני רוצה להגיד לכם איזה מטמון יש לך. איש כברכתו ברך אותם, הוא לא נתן אתם ברכה, תהיה בריא, אחות ימים ושנים, תזכה בלוטו ותאריך ימים. לא, אומר, אני רוצה להגיד לך מה טמון בך. זה הצוואה של יעקב אבינו. איש כברכתו ברך כל אחד לפי הברכה שלו, כל אחד מה שראוי לו, כל אחד הגילוי שלו. אמר לו, אתה יודע מה יש לכם עוד? יש לכם כוחות נפש עצומים, אומר לו יעקב אבינו. מה? יידע נחש עלי דרך שיפון עלי אורח. יצא ממכם שמשון הגיבור. שמשון הגיבור שפט את ישראל 20 שנה, כתוב בפסוק. 20 שנה שופט את ישראל. אומרים חז"ל, אף על פי שהיה שופט, 20 שנה, מעולם הוא לא ביקש ממישהו שיביא לו את המקל, למרות שהוא היה צולע. היה צולע שמשון הגיבור. הוא אף פעם לא ביקש מקל כדי ללכת להישען עליו. הוא לבד צעד עד כדי לקחת את המקל. חס וחלילה, לא ליהנות ממישהו. אומרים חז"ל, היה שופט כיחידו של עולם, ונקרא שמשון על שמו של הקדוש ברוך הוא. שמש! שמש, שם קדוש! עד כדי כך שבגמרא יש שאלה, אם מותר למחוק את השם הזה שמשון. האם מותר למחוק את השם הזה, אם הוא נקרא שם יחידו של עולם. רבותיי, זה שמשון הגיבור. אבל אם כל זה, אומר לו יעקב אבינו, תיזהר. אדם שיש לו כוחות כאלה, יכול להגיע למסקנה שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אדם יכול לחשוב, ברוך השם, יש לי כוחות. אני ברוך השם עשיתי משהו. אדם כזה יכול לייחס לעצמו כוחות. אומר לו יעקב, תזכור תמיד, לישועתך קיוויתי השם, שום דבר זה לא כוחות שלך. הכל הכוחות האלה מגיעים מהקדוש ברוך הוא. אל תייחס שום דבר לעצמך. אתה רוצה לדעת לאיפה זה מגיע? כתוב בספר שופטים, כאשר שמשון היה לו שם מריבות עם הפלישתים, עם דלילה, כל מיני עניינים שהיה לו שם, יום אחד הוא תפס לחי של חמור טריה, לחי של חמור, והלך עם הלחי של החמור הזה, מה הוא עשה? היכה 1,000 איש
מהפלישתים מכה אחת. 1,000 איש. נו, אתם יודעים, רק דברי כוח. מכה אחת עם לחי של חמור טריה, תח! מוריד 1,000 אנשים. איך היה מבסוט? אומר שמשון, בלחי החמור הקיתי 1,000 איש. במפורט יוסף. מיד ויצמא מאוד. איך שהוא אמר את הדבר הזה, היה צמא. כתוב במדרשי חז"ל, לא היה לו כוח, היה לו צרצור, היה לו שמיע מים באיזשהו מקום, לא היה לו כוח ללכת לקחת את הבקבוק ולשתות. התעלף, הולך להתעלף. אומר, אם אני עכשיו מתעלף פה, אתה יודע מה יעשו לי הפלישתים? אתה יודע מה הם יעשו? לינץ'. מיד ויאמר, אתה נתת ביד עבדך את התשועה הגדולה הזאת, ואתה עמוד בצמא ונפלתי ביד הערלים. אומר שמשון, נתת לי כזה ישועה, ועכשיו אתה הולך לחסל אותי, עשו בי לינץ'. מיד כתוב, ויבקע השם את המכתש אשר בלחי, ויצא ממנו מים. יש מחלוקת מאיפה יצא, יש אומרים בשיניים שלו עצמו, נהיה לו פתאום ברז, יצא החוצה מים. נו, מה קרה? מה קרה? התשובה פשוטה מאוד, אמר, בלחי החמור הקיתי 1,000 איש, אני עשיתי את זה. אומר יעקב, אבינו דדן, תדע לך, נותן לכם כוח. יש לך כוח עצום, כוח פיזי עצום. יש לך כוח שפיטה, אבל תיזהר שלא תייחס כוחות לעצמך. כי אם תייחס כוחות לעצמך, יהיה לא טוב. שמשון, בשלחי החמור הקיתי 1,000 איש, תראה מה קרה. ללכת לקחת כוס מים, הוא לא יכל ללכת. אם ככה בסייעת הדשמיה, מלמד אותו יעקב בינו מה האוצר שתמון בו, ואחרי שהוא אומר לו מה האוצר שתמון בו, הוא גם נותן לו, תשמע את החסרונות שיש בדבר הזה, ותדע להתגבר על זה, כדי שחז וחלילה לא תגיע למצב כזה, שתהווה ותלך, תגיע, יש לי כוחות, ותחשוב שאתה עם הכוחות האלה, תעשה משהו בעצמך. שום דבר, לישועתך קיוויתי השם, הכל מגיע מהקדוש ברוך הוא. רבותיי, ניקח עוד אחד. אנחנו לא הולכים לעבור ברכה ברכה, אבל לפחות עוד אחד. לפני דן, יששכר חמור כרם, רובץ בין המשפטיים. מה הוא אומר לו? יששכר, יש לך כוח של חמור. מה זה כוח של חמור? כוח של חמור, חמור כרם, זה חמור שיכול לישון עם המסע שעליו. אף אחד לא יכול לישון עם המסע שעליו. סוס, תעשב עליו עם קרקרה, אתה רוצה שהוא יישן בלילה, הוא בחיים לא ירדם עם קרקרה. אתה יודע מה אתה צריך לעשות כדי שהוא ישן? צריך לשחרר אותו מהקרקרה, ולשחרר אותו, ואז הוא צוהל, והולך לישון. הוא לא מסוגל לישון אם יש עליו חבילות. הוא אומר, יששכר, חמור גרם, אתה יש לך כוח, כמו של חמור, עם החבילות שעליך, עם המסעות שעליך אתה מסוגל ללמוד. אתה יודע איזה ברכה זאת? כשאתה מגלה לבן אדם, תשמע, לפעמים אדם נמצא במצוקה, יש לו חבילות על הראש, יש לו מסע על הראש. אומר, תשמע, עם כל המסע שיש לך על הראש, תוכל להתגבר. יש לך כוחות התגברות. זה מה שהוא גילה לו. אבל אמר, תשמע, אל תיקח את הכוחות לעצמך. אל תיקח. וית שכמו לסבול, ויהי למס עובד. אומר בעל הטורים במקום, וית שכמו לסבול. אתה צריך לעשות עוד דבר. כמו שהחמור נושא את המסוי, כך היה יששכר נושא מסען של ישראל בתורה. אתה צריך ללכת וללמד תורה. אל תחזיק את התורה לעצמך. אם אתה תחזיק תורה לעצמך, לא יהיה טוב. התורה נועדה להפיץ אותה הלאה, ויש שכמו לסבול להעביר אותה. והיא למה סובד, אומר שם הרשי. מה זה? אומר בעל הטורים. לומר, לא די שלימד לכל ישראל, אלא שאלה להם מס מממונו, שהם הספיק להם לכל מי שיבוא ללמוד. פירוש דבר, אתה צריך לתת גם מעצמך, וגם לפרנס אותם. שלא תגיד, אני לומד, זה לעצמי, כמו שחזל אומרים. עשיר ורש נפגש, הוא עושה שניהם השם. עשיר בתורה ורש בתורה נפגשו, אומר אני בתורה לרש, אומר לעשיר, תלמד אותי תורה, אומר לו מה אני למד אותך, תעשה טובה מסכת ברכות, מה הוא אומר לו? אני מסכת ברכות, זה למדתי בכיתה ג', איזה מסכת ברכות, אני לומד עכשיו באוקצין, לומד במכשירים, לומד סוגיות סבוכות במעשה מרכבה, מה אני למד אותך? אומר הקדוש ברוך הוא עושה שניהם השם, מי שעשה אותך עשיר עשה אותו אני, ויכול להפוך אותך להיות אני, בדיוק כמו שהפך אותו לעני ולהפוך אותו לעשיר. תנצל את הכוח, תיתן גם לשני, זה מה שאמר לי יששכר. זאת אומרת שיעקב אבינו גילה לכל אחד את המטמון הצמון בו, זה מה שהוא עשה כאן. איש כברכתו ברך אותם, הוא לא נתן להם ברכה כללית. תהיה בריא, תאריך ימים, תהיה עשיר, תלמד טוב, יהיה לך נחת. זה ברכה כולם כללית וכל אחד אומר אמן בכיוון שלו. אומר רב לייב חסמן,
זה פירוש הדבר. חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו, שאדם יודע מה האוצר שיש לו, זה החיבה הכי גדולה. כמו שיעקב אבינו גילה, מה יש לכל אחד מהשבטים, יש דבר חיובי, כשיעקב אבינו ראה מידה שלילית, הוא הלך וגילה גם את המילה השלילית. אבל צריך לדעת, שיעקב אבינו התאפק במשך כמה זמן, כשהוא בא לדבר עם ראובן על המעשה הזה שהוא עשה, כמה שנים חלפו מהמעשה של ראובן, עד שהוא אמר לו, ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אוני, פחס כמים אל תותר, כמה זמן הוא חיכה מהרגע שהוא עשה את המעשה הזה, כי חיללת יצואי עלה עד הרגע שהוא מוכיח אותו. אתם יודעים כמה זמן? 49 שנים, 48 שנים, כן, 48 ליתר דיוק. רחל אמנו נפטרה כשהוא היה בן 99, עכשיו חלפו ב-47, 48 שנים מהזמן שקרה פטירת רחל אמנו, ויעקב הביר את מיטתו לאוהל בלהה, בא ראובן ומבלבל את המיטה, אומר לו יעקב, הנה פחס כמים, המהירות שלך זה לא חיפזון של יין, זה חיפזון של מים, אומר המדרש. הנציב מוולוז'ין כותב שבמזבח היה שתי ספלים, אחד לניסוך המים ואחד לניסוך היין. אומר הנציב מוולוז'ין, מה שהגמרא אומרת במסכת סוכה דף ממחת, שהצינור הזה, הספל הזה ששם היה יורד המים למטה, היה יותר רחב מאשר הצינור של המים. למה? כי המים יורדים הרבה יותר מהר ממה שיורד יין, ואתה צריך שיסתיימו כאחת, אז מה עושים? אז עושים את הצינור של היין יותר רחב, ושל המים יותר צר, כדי שיסתיימו ביחד. אומר לו יעקב אבינו, אתה פחס כמים, אפילו לא יין, אפילו לא שמן, שמן הולך לאט, יין הולך לאט, אתה פחס כמים, באיזה מהירות עשית את המעשה הזה. לכן מה? לכן אתה לא תהיה לא בחור, ואתה לא תהיה לא כהן, ואתה לא תהיה לא מלך, הכל. יתר שאת אתה לא תישא כפיים, ויתר אז אתה גם לא תהיה מלך. מהכל הוא העביר אותו. למה? הוא מצא בו בזיזות. אבל מתי הוא אומר לו את זה? מתי הוא אומר לו את זה? חולפים 48 שנים עד מתי שהוא אומר לו את זה. וחזל אומרים, שם בספר דברים גם חזל, למה לא מוכיחים אנשים רק לפני מותם? למה לא מוכיחים? אמר לו, אם הייתי מוכיח אותך, אז היה פחד שמא תלך לעשיו. הוא פחד. אמר, חכה עד הרגע האחרון. אבל בא רב חיים פרידלנדר, ועוד מפרשים ושואלים שאלה מאוד יפה. רבותיי, הוא עשה מעשה פזיז מאוד. פזיז מאוד. פחס כמים. לא אפילו לא יין. פחס כמים. לכן מה? אתה לא תהיה לא בחור ולא כהן ולא מלך. שום דבר לא. לקח לו את הכל. רבותיי, אני לא מבין. כל יום עשה תשובה. עשה תשובה כל יום. כל יום עשה תשובה וכנראה גם נמחה לו. עם התשובה שהוא עשה לו, עם התשובה, הוא אומר, אתה המידה הזאת של המהירות, אתה לא יכול לעשות תשובה על המהירות. על המהירות הזאת, על הפחס כמיים, לא עשית תשובה. על עצם המעשה עשית תשובה. אבל על המהירות הזאת לא עשית תשובה. למה? כי המידה הזאת של הבזיזות, זה מידה שמושרשת בך, וזה עדיין לא יצא ממך. רבותה, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. נגיד שזה לא יצא ממנו. זה גם לא יצא מהנכדים שלו? מישהו ער פה? מהנכדים שלו זה יצא או שלא? מה מה? ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. נו מה? אדם יורש מידות. שמה? טוב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. פסוקים בפרשת כי תצא, עוד מעט מגיעים לשם, לא הרבה זמן. פרשת כי תצא, חודש אלול בעזרת השם. אומרת התורה, לא תתאב אדומי כי אחיך הוא, לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו, בנים אשר יוולדו להם דור שלישי, יבוא להם בקהל השם. אם רומני מתגייר, כמה זמן לוקח לו להיכנס? מיד. אם מגיע אחד מצ'כוסלובקיה, מיד. הונגריה, מיד. רוסיה, מיד. מצרי, שלוש דורות. זאת אומרת שהמקסימום עד שמתנקה לכלוך, כמה זמן? שלוש דורות, זה מה שכתוב כאן. זאת אומרת, אם הסבא שלו היה מצרי, כדי שייכנס לכרם ישראל, אחרי שלוש דורות יבוא בכרם השם. שואל רב חיים פרידלנדר, אומר, לא מבין. אז למה הנכד של ראובן לא יכול להיות כהן? אתה לא. הבן שלך לא.
אבל הנכד שלו, דור שלישי, יבוא בקהל השם. מה, מה? והמצרי, מה יש לו? צבע. גם מידות. ומידות של מצרי, לא? אמר, כך שלוש דורות, עד שזה מתנקה. מה? הוא ביהודי. פירוש הדבר שמצרי הוא מתגייר. אם הוא מתגייר, אז מה קורה? כתינוק שנולד. מהות חדשה. גם במהות החדשה הזאת אומר, שלוש דורות הוא מצליח להתנקות. אצל יהודי אומר לו יעקב אבינו, אתה לא תתנקה מהמידה הזאת, אל ציבול הבטריתא, לא אתה, לא בניך, לא צאצאיך, עד סוף כל הדורות. פירוש הדבר, שאדם שיש לו מידה, שהוא מתחתן, הילדים שלו קולטים את המידה הזאת. זה מה שכתוב כאן. אומר יעקב אבינו, אני לא נותן לך אפשרות שהנכד שלך יהיה בסדר. לא הנכד ולא הנין. כל הדורות אחרי זה יהיו אותו דבר. רבותיי, זה הרי דבר נורא. למה דבר נורא? כי חז"ל בפרשת וייצא, בפסוק וילך ראובן בימי קצי חיטים וימצא דודאים בשדה, מביאים חז"ל, גמרא במסכת סנהדרין כמדומן, מביאים חז"ל שמנשה היה דורש דרשות של דופי. אמר, מה זה הדבר הזה? וילך ראובן בימי קצי חיטים. מה אכפת לך אם זה היה קצי חיטים, מסיק זיתים, קטיף בננות או אכילת שסק? מה אכפת לך מתי זה היה? אתה רוצה להגיד, הביא דודאים, תכתוב, וילך ראובן, והבאת דודאים. מה אכפת לך מתי זה היה? סימן שהתורה כותבת דברים שלא צריכים אותם. אומרת הגמרא, זה מנשה. אבל מה האמת? מה האמת? למה זה כתוב? אתה יודע למה זה כתוב? ללמדך, אף על פי שהוא היה ילד קטן, תראה כמה הוא נזהר מן הגזל. ילד קטן לא נכנס לשדה, רק מתי? במקצי חיטים, קצרו את כל החיטים, השדה כבר הייתה קצורה, הכל היה הפקר, אז הוא נכנס, לקח את הדודאים. אומרים חז"ל, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יסור ממנה. תחנך את הילדים שלך טוב, כי כשהם יהיו זקנים, יישארו בחינוך שחינכת. אתה רוצה לדעת כמה זהירות מן הגזל היה אצל ראובן? המקרה הזה קרה מתי? אצל יעקב אבינו, 300 שנה אחרי זה. ירדו למצרים, יצאו ממצרים, 300 שנה אחרי זה מגיעים לעבר הירדן, הולכים להיכנס לארץ, מה מבקש בני ראובן, מה מבקשים? תן לנו נחלה בעבר הירדן. למה הם צריכים נחלה בעבר הירדן? יש להם צאן, אז מה אכפת לך? מה הבעיה עם צאן? יש בעיה לגדל בהמה דקה בארץ ישראל, למה? נכנסים לאכול במקומות, אומר ראובן, אני, עיזים שלי יאכלו במקומות אחרים, תן לי נחלה בעבר הירדן, לא רוצה להסתבך עם גזל, לא רוצה. בבקשה בעבר הירדן, הוא מחדל, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזכי לא יסור ממנה. רבותיי, מאיפה הוא קיבל את זה ראובן? מאיפה הוא קיבל את זה? אתה יודע מאיפה הוא קיבל את זה? מאבא שלו. יעקב אבינו, 20 שנה בבית לבן, 20 שנה. לבן רודף אחריו, אומר, למה ברחת, למה גנבת את אלוהי? גנבתי, אומר, בבקשה, תפתח, יש לי פה 50 מזוודות. תפתח בבקשה, אם תמצא מזלג, תמצא מוצץ, תמצא מגבת, משהו ששייך לך, אני חוזר בחזרה. תמצא דבר אחד, אחד! אומרים חז"ל, 20 שנה בבית חמיב לא ייפול מגבת? אדם נוסע לבית מלון, נופל לו בלי כוונה שתי מגבות. ועוד אשתו שואלת אותו, לקחת הכל? אומר, כן, כן. לקח הכל. רבותיי! 20 שנה בבית חמיב לא נופל אפילו אחד, אחד לא נופל, אחד. איפה זה? נקי כפיים ובר לבב, זה יעקב אבינו. אומרים חז"ל, תראה מה זה ילד קטן, פצפון, בן כמה היה? בן 4. לא נכנס לשדה שלו שלו, לא נכנס. בימי קצי חיטים גמרו לקצור, הוא נכנס לחפש. ככה מביאים חז"ל. רש"י שם במקום, ועל ידי משה במקום, כותבים דבר נורא ואיום. נורא ואיום, מעניין שאף אחד לא שם לב לזה. רש"י הקדוש, על המדרש יש רש"י, יש למטה ידי משה. אומר רש"י, אתה יודע מה זה חנוך לנער על פי דרכו? גם כי יזקין לא יסור ממנה? אז כולם אומרים, היה זהיר מן הגזל, אז לכן, הוא ביקש נחלה בעבר הירדן. אומר רש"י, לא. חנוך לנער על פי דרכו, תראה מה קרה. בשביל מה ראובן מביא דודאים? בשביל מה? בשביל מה מביא דודאים? אין בבית מה לאכול? אין בבית מה לאכול? בשביל מה אתה כותב דודאים? בשביל מה? אתה אחראי על ההריונות? מה אתה כותב דודאים? מה אתה אוסף על תזכן? מה אתה כותב דודאים, אומר רש"י? בשביל מה חטפת דודאים? מה אתה רעב ללחם?
אחד לא יהיה ברחוב, רואה קלמנטינה, מוריד קלמנטינות. שמה, אין קלמנטינות בבית? מה אתה מוריד קלמנטינות? אומר רשי, אתה יודע איזה תכונה זאת? לחטוף מה שבא ליד. כך כותב רשי הקדוש, לא אני אומר, רשי. לחטוף ממה שבא ליד. חנוך לנער על פי דרכו, כשהוא קטן הוא חוטף, גם כי יזקין לא יסור ממנה. 300 שנה אחרי זה הוא מגיע אל עבר הירדן, הוא עדיין לא יודע מה יש בארץ ישראל. הוא לא יודע מה יש בארץ ישראל. מה הוא מבקש? תן לי נחלה בעבר הירדן. מאיפה אתה יודע ששם בארץ ישראל זה לא טוב? מה אתה מבקש? אומרים חז"ל בויקרא בג' אומרים חז"ל, הוא נכנס לארץ ישראל, וואי, יש כל כך הרבה אוכל. מה הוא אמר? מה הוא אמר? טוב מלוא כף נחת ממלוא חופניים. עמל ורעות רוח. כף נחת, ארץ ישראל, כמה נחת יש. למה הייתי צריך בעבר הירדן את הנחלה הזאת? אבל כבר לא יכל, הוא כבר ביקש נחלה בעבר הירדן. אומרים חז"ל, נחלה מבוהלת בראשונה. נבעל לקחת, מה אתה לוקח דודאים? שני מבטים של חז"ל, חנוך לנער על פי דרכו. פירוש הדבר שכל מידה שאדם יש לו, הוא סוחב את זה לא רק איתו, אלא לדורות. רבותיי, שבן אדם יש לו מידה רעה, שידע שאת המידה הזאת הוא לוקח עד 120 שנה. זה מלווה אותו גם בעולם הבא. שקרן הוא שקרן גם בעולם האמת, משקר. משקר. מה יש לשקר שמה? יש מה לשקר. מה מה? שבע שלילי? שבע שנים? טבע שלילי. זה מה שאמרתי. טבע שני? לא יודע. חז"ל אומרים, אדם שיש לו מידה מושחתת, הוא לוקח את זה בעולם הבא. שמה? לעבוד על עצמו. לעבוד על עצמו. תעבוד על עצמך, לא לסחוב. תנשק אותה, תעבוד על זה. בשביל זה אדם נמצא פה, אומר, מה שיהיה, יהיה, מה? גנב, יהיה בסדר, ייתן כסף לצדקה. אומרים חז"ל, אתה הגנב, אתה ממשיך עם זה, אתה ממשיך שם לגנוב. השאלה, מה יש שם לגנוב? אז חז"ל במשלי כותבים, ששם גונבים שלג. כל השבוע נמצאים בגיהנום של אש, בשבת יוצאים לגיהנום של שלג. יופי, הולכים להיכנס לתוך האש בחזרה, הגנבים לוקחים איתם שלג, שמים בכל מיני מקומות, קצת לצנן את עצמם עד שהם נכנסים בתוכו. גנבים פה ממשיכים לגנוב פה, שקרנים פה, שקרנים שמה. אתה רוצה לראות? גמרא במסכת יומא, מספר את הגמרא. אומרת הגמרא, מים ראשונים, אומרת הגמרא, הכילו את האדם חזיר, ומים אחרונים הרגו את הנפש. אומרת הגמרא, אחד בא פעם לבעיה מסעדה, בזמן שהיה רדיפות, יהודים הלכו בלי כיפות, לא ראו מי יהודי מי לא, אבל ידוע, היה בעלי מסעדות שמכרו בשר כשר מאחורה, מכרו בשר טרפה, אסרו להם למסור כשר, אבל הם מכרו כשר. למי מכרו כשר? מכרו במסעדה, הם ראו אם אחד בא לברז ונוטל ידיים לפני שאוכל לחם, ידעו שהוא יהודי, נתנו לו אוכל כשר. אחד שבא ישר התחיל להפריס בלי שום דבר, ידעו שהוא גוי, נתנו לו לאכול טרפה. יום אחד נכנס יהודי, התחיל ישר לאכול בלי נטילת ידיים, אומר, זה גוי? נתן לו לאכול, חתך חזיר, הוא בא לשלם, אומר לו כמה, אומר 5 שקלים, אומר מה 5 שקלים? אני אוכל רק כשר, כשר זה 15, אומר, אתה לא ידעתי, אומר שאתה יהודי, למה לא נטלת ידיים? אומרת הגמרא, מה אם היה נוטל ידיים, לא נותנים לו לאכול חזיר? אז מים ראשונים האכילו את האדם חזיר. היה פעם, אחד בא לרב, אמר, כבוד הרב, אני צריך תיקון, אומר לו, למה, מה עשית? אומר, כבוד הרב, אכלתי ולא לקחתי מים אחרונים. הרב אומר לו, באמת, למה לא לקחת מים אחרונים? הוא אומר, כי לא היה שם ברז. הוא אומר, אז איך לקחת מים ראשונים? הוא אומר, גם מים ראשונים לא היה. אני לא מבין, איזה מסעדה זאת שאין מים ראשונים? הוא אומר, זה מסעדה לא כשרה. הוא אומר, אכלת במסעדה לא כשרה? הוא אומר לו, כן. ולמה לא אכלת במסעדה כשרה? הוא אומר לו, כי כל המסעדות היו סגורות. הוא אומר, למה היום מסעדות היו סגורות? הוא אומר, כי היה 9 באב. אז הוא בא לבקש כפרה על מים אחרונים, נו. כל אחד מוצא את העבירה שלו. אומרת הגמרא, מסכת יומא, אומרת הגמרא, מים אחרונים הרגו את הנפש. מה קרה? 3 תנאים הגיעו בשבת לבית מלון, כאשר בהשגחת הבד"ץ של העדה החרדית, באו לשם, נכנסו למלון, ויש להם כסף עליהם. יופי, יש להם כסף, רוצים להיכנס לתוך הבית מלון. ושואלים את בעל בית המלון, כבודו אבל הבית, הוא אומר, כן, יש לכם כספת? הוא אומר, כן, יש לנו כסף, בבקשה, נותן לכל אחד שקית,
ומכניסים בתוכו, קושר על זה, שם על זה כספת, נותן להם מפתח, 1.15, 1.14, כמספר החדר. רבי מאיר שואל אותו, סליחה אדוני, איך קוראים לכבודו? אומר לו, קוראים לי קידור. אומר לו, אני לא צריך שקית, תיקר בחזרה. שני התנאים אחרים מסתכלים עליו, לא, רבי מאיר, מה קרה? יש לך כסף. אומר, אני לא שם כסף אצל אחד, קוראים לו קידור. אומר, למה? כתוב בפסוק, קידור תהפוכות המה, ואני לא אמון בהם, אני לא יכול להאמין. כתוב בפסוק, אסור להאמין. מצאת פסוק. נו, אז מה קרה? מה? מפסוק? תשים, אומר. אני לא שם. טוב. ביום שישי אחר הצהריים הלך רבי מאיר לבית קברות, מתי כבר סגור הבית קברות? לא, בדרך כלל כבר לא באים לבית קברות, בשעה רבע שעה לפני שבת, חפר בור, הכניס שם את הכסף שלו, כיסה את זה בקרטונים, ושום דבר זה אמר, ביום ראשון בבוקר, יבוא, ייקח את זה. כך מספר את הגמרא, שבת בבוקר מגיע אדון קידור, מגיע לתנאים הקדושים, אומר, סליחה, אולי תענו לי, יש לי בעיה, אומר, מה קרה? אומר, אל תשאל, חלמתי חלום הלילה, עד עכשיו אני רועד, אבא שלי היה אצלי בחלום, אומר לי, קידור, מישהו שם לי בוכתה ליד הראש בבית קברות, לך תיקח הבוכתה, תיקח הבוכתה. תגיד, יכול להיות דבר כזה, שאבא שלי יבוא מלמעלה, להגיד לי ששמו בוכתה ליד הראש שלו? זה נראה לך נורמלי? שואל קידור את התנאים. שואלים אותו התנאים, תגיד אדון קידור, אכלת חריימה? ליל שבת, אכלת משהו חריף, איזה שחוק כזה, משהו חריף? אומר לו, כן, אכלתי חריף. הוא אומר, חריף לפעמים עולה למוח, משבש לו את המערכות. קורה, תאכל של האשכנזים, זה היה, אתה יודע, עם הגזר, יש להם גזר על הצ'ופצ'יק, תשים כזה, זה היה לך טוב, חריימה יכול לשגע את המנוע. בראבו. אומרת הגמרא, מיד אחרי זה הלך רבי מאיר, נעמד ליד הבית קברות, שעוד פעם קידור לא יאכל הרינג בטעות, ויגיע, הלך שמה, מוצאי שבת, לקח הכסף, שם בכיס, מה שבטוח. יום ראשון בבוקר, מגיעים שתי התנאים האחרים, לאדון קידור, מביאים לו שתי מפתחות, 14-15, מתן לנו בבקשה את הכספת. אומר, כספת? פה אין כספות. מה, מפתחות? אומר, זה מפתח לבריכה, הוא אומר. זה לבריכה. אין כספת. מפתח לתיבה בבריכה, תוכל להוציא שמפו עם משקפת לצלילה. נו. אין פה שום דבר, אין כספות. אומר להם רבי, אמרתי לכם, אה? חשבתם אני צוחק, אמרת לכם נוכל. אתה רואה עולה לו חריימה, גם ביום ראשון בא חריימה. תראה מה קורה, יופי. התנאים ראו שיש לו על השפם, יש לו עדשים. עדשים, יש לו על השפם עדשים. טוב, הלכו למעלה לרבנית שלו, דפקו בדלת, על הדלת כדור, קידור משפחתו, דופקים בדלת, אומר, כן, מה? אומר, בעלך אמר, שני השקיות שהוא הביא ביום שישי, אמרתי, תני לנו, הראיה, היום בבוקר אכלתם עדשים. כך הוא מסר דרישת שלום. מה, כן, ככה בעלי אמר, נכנסה לחדר, הביאה לו. שני שקיות, 14-15, מהבריכה. הביאה ישר את השקיות. בראבו, הלכו הביתה. אומרת הגמרא, בצהריים הגיע אדון קידור הביתה, שואלת אותה הגברת, קידור, מה קרה לך? לא מרגיש טוב? אומר, למה? יום שישי גנבת, אמרת, יש וחד חתיכה. ביום ראשון בבוקר אתה מחזיר להם את זה? אומר, אני החזרתי להם את זה? הם באו לפה, הם אמרו בשמך להחזיר להם את זה. הם אמרו, אני אמרתי, כן, הם אמרו שאתה אכלת עדשים. אני אמרתי, קרה לך את נורמלית, אני אגנוב אחרי שומעים, אני אחזיר את זה. לקח מהארוך, אומרת הגמרא, זה שעושים עוגות. תח, תח, דפק עליה וגמר אותה. נגמר, נגמר הסיפור. אומרת הגמרא, מים אחרונים הרגו את הנפש. למה? אם הוא בברכת המזון היה לוקח מים אחרונים, כתוב שאת המים אחרונים צריך להעביר על הפה. כך כתוב, היה משתמש מים אחרונים, מעביר אותם על הפה. לא יודעים שיש לו עדשים. אז מים אחרונים הרגו את הנפש. רבותיי, רק ללמוד את הסוגיה הזאת. קידור, אבא שלומת כבר. נמצא בעולם הבא, מת. מה הוא בא להגיד לבן שלו? יש למטה חבילות, לך תגנוב. למה? זה נקרא קידור ובניו ושוט. היה גנב, ממשיך להיות גנב, עד זיבולה בטרייטה. זאת אומרת, מידות עוברות עד זיבולה בטרייטה, אי אפשר לשנות אותם. היה גנב, נשאר גנב, עד הסוף. פירוש הדבר שמידות עוברות בירושה, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, יש גמרא בקידושין. היה כהן אחד שגנב מהמנה של לחם הפנים, לקח שני חתיכות. לחם הפנים, איך קראו לו? איך קראו לו? קיבל שם בגמרא, איך קוראים לו? וואו, קידושין, לא דיברתי אויריאס, קידושין. קראו לו בן חמסן, זה השם שלו.
שואלים מפרשים שם בגמרא, למה קוראים לו בן חמסן? חמסן, מה זה בן חמסן? מה אומרת הגמרא? אם הוא אבא שלו חמסן, גם הבן חמסן. הוא לא נהיה חמסן לבד, הוא ראה את זה בבית. אם אתה מחנך את הילדים שלך, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזכיר לא יעשו ממנה. מה אומר אברהם אבינו? מה אומר לאליעזר? אני לא רוצה שתיקח אישה לבני ולבנות הכנעני. למה? למה? כי המידות שלהם מושחתות. שואל אותו אליעזר, אני לא מבין. אפשר לחשוב ששם אצל לבן זה צדיקים. כולם עובדי עבודה זרה. אומר לאברהם אבינו, עבודה זרה לא עובד בירושה. למה? אבא שלי, אתה יודע מה היה? יצרן מספר אחד של עבודה זרה. יצרן מספר אחד. ותראה מה יצא הבן שלו. מפיץ את דבר השם בעולם. כל העולם יודע מי זה הקדוש ברוך הוא דרך אברהם אבינו. אבל משפחת כנען כולם מושחתים. זה המידה שלהם. מושחתים. אם הם מושחתים זה יעבור בירושה. פירוש הדבר, מידה עוברת בירושה. אדם צריך לדעת אם הוא מחנך את הילדים שלו, עושה מעשה, זה עובר הלאה, שלא יחשוב רק אני. אם אתה מחנך את הילדים שלך לשקר, זה עובר הלאה לדורות. זה מה שזה עובר. אתה קמצן, זה עובר הלאה לדורות. זה המידה. רבותיי, אחד מגיע לאיזשהו מקום, משקר. אתה בא למוזיאון, אתה בא לאני יודע, באיזשהו מקום, כתוב שם, עד גיל 12 קטן, מ-12 גדול. המחיר לגדול 30 שקל, לילד 10 שקל. נו, ויש לך בן פורת יוסף, 9 ילדים. יש לך 5 מתחת לגיל 10, מתחת 12 ו-5 ו-4 מעל. נו, מה אתה עושה? אתה צריך לשלם עליהם כל אחד עוד 20 שקל. כמה ילדים? זה 100 שקל. מה אתה אומר? כל הילדים פחות מ-12. כולם. הוא אומר, איך יכול פחות מ-12? יש לו זקן עד פה ושפם כזה. איך יכול להיות פחות מ-12? מאיפה? פחות מ... אומר, כן, בשכל, בשכל. נכון, גדל לו זקן, אבל הוא עדיין משחק בלגו. יופי. אז מה אתה מציץ את הילדים שלך? אתה יודע שאתה אומר, זה כבר רשמי. זה כבר רשמי. חנוך לנער על פי דרכו. אומרת התורה, איש כברכתו ברך אותם. יעקב אינו נתן לכל אחד את המידה שיש לו, את המעמד שיש לו, את הכוחות שיש לו, ואת החסרונות שיש לכל אחד. אם ככה מסיים, מה רבנו? מה זה מה לגבי האימא? גם האימא אותו דבר, מה זאת אומרת? בוודאי, מה השאלה? בוודאי שמעביר המידות. למה הוא אמר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני? בגלל שהאבא הוא מכנען. בגלל שהאימא. את מי הוא לקח? את רבקה, למה? כי המידות שלהם הן טובות. הוא מיד מגיע, אישה הנערה, תאמר עליה, תן לה כדר ושתה, תאמר עליה שתה וגם כמלך אשכה. מה, איזה מידה יש להם? עובדי עבודה זרה. אומר לו, אומר אברהם אבינו לאליעזר, תראה, בשביל כמה לירות הוא זורק החוצה את העבודה זרה. למה? מה כתוב שם? כתוב, ואנוכי פיניתי הבאי, מקום לגמלים, זרק את העבודה זרה. למה יזרוק את העבודה זרה? אומר, אם הגיע הכסף בעצמו, בשביל מה צריך את העבודה זרה? זרק אותו. פירוש הדבר, שדבר שהולך בשכל לא עובר בירושה. לא הולך. דבר שהולך במידות, אומר הכלי יקר, מקורו ברן, עובר בירושה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, יתברך שמו, שנזכה לחנך את הילדים שלנו על מבואי התורה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. אבי חנה בן